דוקטור דרמר, רפואה אולטימטיבית. לאחרונה מגיעים אלינו יותר ויותר אנשים עם תקלות, עם סכרת. עם סכרת שהם מזריקים או כבר יש להם מתקן שכל הזמן מחדיר את האינסולין לתוך הדם שלהם. עכשיו, הם לא באים אליי בגלל סכרת, הם באים אליי בגלל תקלות אחרות. הם באים אליי בגלל תקלות שלד, בגלל כאבים, בגלל דלקות, הלאה והלאה. אבל כשאנחנו מטפלים בהם, תופעת לוואי נהדרת שמתרחשת, זה הצורך שלהם באינסולין הולך ויורד עד אשר הם מתנתקים מהמחשוב שיש להם שמזריק את האינסולין באופן אוטומטי והזרקות שהם עושים בעצמם, וכדורים, ואנחנו רואים שהסכרות הולכות ויורדות. כתופעת לוואי, אבל זאת לא תופעת לוואי באמת. כי אני נותן להם עוד זוויות, חוץ מהתקלות שהם באים אליי, אני נותן להם גם זוויות תזונתיות מאוד ספציפיות, עקב הבעיות המשניות שלהם, שהן בכלל לא משניות, סכרת זה בעיה ראשונית. אז זה, אני מביא את זה תשומת לבכם, כי זה חשוב מאוד, ואנחנו רואים את זה קורה פעם אחר פעם, פעם אחר פעם, ואחד ואחת אחרי השנייה, יורדים מהזרקות ויורדים מהמכשורים שיש להם להזרקות אוטומטיות. וזה מאוד חשוב, סכרת. היא מחלה בעייתית ביותר שמובילה לבעיות בלב, בעיות סרטן, בעיות אוטומיוניות, היא עושה המון המון צרות, היא עושה כאבים כלל גופים. ולכן חשוב לטפל בה בשורש שלה. ואם אתם צריכים עזרה, אנחנו כאן לשירותכם. תודה רבה לכם.